פאר תעשי בחורות. לא משנה איפה אתה גר, השיר הזה ממש מוכר, כי משמיעים אותו בלי ערב. פאר תעשי בחורות, תתחילו לזרוק חזיות, כי הוא מספר אחד והוא חי בסרט. למה זה כל כך מפורסם? המנגינה פשוט נדבקת, חופרת. השיר הזה הוא מחלת זר, אבל אם רק תשמע אתה יכול לקבל כלבת. השיר הזה חסר פואנטה ואין לא בכלל היגיון. היגיון זה פסקוס עמק, כל המדינה מכורה שומעים את השיר הזה בכל מקום. לפחות כולם זוכרים רק את הפי